אתה מתקשר לחבר, שומע, נפלתי באמונה. מה קרה? לא עשיתי לאוטו ביטוח שבועיים, הייתי עייף, חזרתי מעבודה גמור, נכנסתי במישהו, הלך אוטו טוטלוס. חבר רע, מה אומר לו? אין, תאמין לי, מאז שיש לך כיפה על הראש, תאמין לי, הכל אצלך, הכל הולך, הכל מחרבט, אתה אין, עזוב, עזוב, אתה יודע מה, אין, אתה לא... מאז שיש לך כיפה, אני שומע מחרק זה וזה וזה, מה עושה לך? מרחיק אותך מהשם. אבל חבר טוב, מה אומר לך? כפרה עליך, חיים שלי. הקדוש ברוך הוא היה צריך לקחת לך איזה מחלה בבית, אחד הילדים שאתה כל כך אוהב היה צריך ללכת. אתה יודע מה השם עשה איתך? בוא אני אגיד לך מה השם עשה איתך. אתה מאמין לי? כן. אני חבר שלך? כן, אז תשמע לי. אומרת הגמרא, שניים יושבים על הרצפה ומושיטים ידם. אומרת הגמרא, מי הם? אבל ואני. אבל משיט יד, מנחמים אותו, באים לנחם אותו. אני מושיט יד, מנחמים אותו, נותנים לו צדקה. אתה תקשיב טוב, אמרתי לו. אתה תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אני מעדיף להושיט צדקה מאשר להושיט היד שאתה יושב בבלות על הבן שלך. אז הקדוש ברוך הוא החליף לך על האבונות שלך את כל מה שהיית צריך לבדות בזה שהיה לוקח לך ילד, לקח לך באוטו 25,000 שקל. עכשיו תגיד לי, אומרת הגמרא, זה מתקנה בזה וזה לא מתקנה בזה. מי מקנה במי? אבל באני או אני באבל? עכשיו אני על הרצפה, הולך לנחם אבלים, רואה מישהו יושב שבעה על הבן שלו, מה אומר? וואלה, עדיף שאני אשב במקומו רק שאני יותר לא יהיה אני, או הפוך. עכשיו אבל שיושב על הרצפה על הבן שלו, חס שלום, רואה אני על הרצפה, מה אומר? הלוואי אני אשב על הרצפה כמו, אבל שהבן שלי יחזור לחיות. מה, אתה צודק, לא חשבתי ככה, כפרה עליך, לא ידעתי, לא זה. וואלה, אתה צודק, השם פדה אותי, וואלה, אני חסות עכשיו תודה להשם, הודיה, התבודדות, גומר ספר תהילים. ראית איזה שוני? בן אחד שעכשיו עוד שנייה כפר בדד וזרק את הכיפה ונהיה ליברמן, והתחבר לבנט ולפיד, או השארת אותו בן תורה. איך עשית את זה? חבר טוב. חבר טוב! אם יש לך חבר אחד טוב, הכל טוב! למה? חבר שלך יכול להרים אותך מהנפילה הכי קשה בחיים. הוא יכול שם להיות האוזן שלך, הפה שלך, העזרה שלך, אם בכסף, אם בממון, אם בלב, אם בשיחה, אם בדיבור. מי מרים אותנו? חברים שלנו. לכן אומרת המשנה, עשה לך דרך אחת להידבק בה. להידבק בה. במה תידבק? חבר טוב. זה אומר רבי יהושע.